מה שלומך? סוף סוף. הכל בסדר? ביקשתי כל ערב, אני רוצה יעצפן, אני רוצה יעצפן, לא נתנו לי. ומה רמי עשה בסוף? בסוף עשיתי סנקציות רציניות מאוד. זה עובד. כן? זה עובד. אלף, תודה לך. תמיד אני מתרגש שאני שומע שאת שרה את השיר הזה, עובד יעצפן, תמיד זה עושה לי קרז, קרז. קרזים כאלה. ויז ויז. כן, ויז ויז. למרות שאני יריק ריק, את יודעת. חצי עולם, את יודעת, רואה מונדיאל. יצא לך לראות? לא. יפה, את לא... אבל אני מביאה לרמי תה, אבטיחים, אני... קטור זה השכן שלנו למטה, אז אני חותכת להם אבטיחים וזה, ומביאה, ו... אבל בילדות שיחקת כדורגל? אני מארחת למופת. בילדות שיחקת כדורגל? בילדות שיחקתי כדורגל והייתי שוערת. למה הפסקת? אתה כל הזמן בתוכניות האלו... לא, אוקיי, בסדר. אני אספר את האמת. בשלב, הייתי שוערת מדהימה, הייתי קופצת ימינה, שמאלה, מתאבדת שיעית, אבל באיזה שלב, כשכדורים מעצמם גם כן גדלים, אז זה קשה לקפוץ עליהם, זה מאוד קשה. תגידי, אם מדברים על ספורט, היית לא מזמן במסיבה של שחקני כדורסל. ממש. איך היה? זה היה נורא. זה היה טראומה רצינית. Tell me about it. אוקיי, I will tell you about it. If you want in English. או בפרסית, אני יכולה. אם שחוג'ם דם זה זה אני יכולה. בא לי ארוך.
בעלי. אני אגיד לך, אני לא ידעתי שאני, אני הלכתי לבת מצווה של רופא שלנו, ולא ידעתי שהוא גם רופא של קבוצה של כדור סלנים. ממש לא הייתי מודעת, ונכנסתי לשם, זה היה ממש אליסה בארץ הפלאות, הרגשתי. פתאום קלטתי את גודל האירוע, זה היה פשוט גם כדור סלנים, ותמיד כדור סלנים, יש להם בנות זוג דוגמניות, זאת אומרת, זה ממש בלתי אפשרי. בכלל, כל ענפי הספורט, הם תמיד לוקחים איתם נכון, דוגמניות. את היפות בנשים, כן. והבנתי שאני צריכה להיעלם הצידה, כי פשוט לא הצלחתי לראות את האירוע כל כך. ולקחתי לי שתייה ועמדתי בצד, ולאט לאט קלטו שאני שם, וכולם נפלאים, כל הזמן באים אליי כזה, את ענקית. אני צריכה לעמוד בשביל להראות את זה כל הזמן, את ענקית. את גדולה מהחיים. את גדולה, את ענקית. ואני כל הערב בסוף הלכתי עם שב, עם גב שבור לחלוטין, ואני היה צריך לעשות לי מסאז. את שרה נהדר! לא, האמת, הם השתמשו כל הזמן בגדולה מהחיים, ענקית, גדולה, זאת אומרת, כל הזמן דברים כאלו שהרגשתי ממש... אז היית צריכה להגיד, למה להעלים? לפעמים היית קצת מרחפת, זה קורה לכל אחד מאיתנו. לי זה לא קורה בגלל עבודה כטייס, אני לא יכול לעשות לעצמי, במיוחד שאני עובד באלעל. מה קרה בליון שנסעת לראות דרכי נבא? אני אגיד לך, אני... אמא שלי בילדות אמרה לי, אם הראש לא היה מחובר לך לגוף, היית מאבדת גם אותו. זאת אומרת שאני באמת קצת ניחונתי באיזה מין גניבות מסוימת שצוחקים עליי הרבה בגלל זה. תראי, בעלך אמר שאת בישלת חביתה בלי מחוות. זה נכון. לא הרבה מגיעים להישג כזה, אתה יודע. וגם פעם אחת עשיתי חביתה ושמתי מחוות, אני נשבעת, והלכתי לחדר וחזרתי, אמרתי, משהו שם מוזר מאוד. חזרתי, ראיתי ששמתי את כל הביצה עם הקליפה, כאילו ככה, והלכתי. אבל זה קורה לי בעיקר אחרי הופעות. לא נורא, אבל על דברים כאלה כותבים ספר, אתה יודע. המנהלית האישית שלי אמרה לי שיום אחד תכתוב עליי ספר. בליון? וואי. אבל באמת, זה היה, זאת אומרת, אני אספר את זה. בינינו, אף אחד לא פה. אל תגלו לאף אחד. זה סיפור שחל עליו חוק התיישנות, לכן אני מספרת את זה. זה היה לגבירתי הנבה, הייתי צריכה לעשות שם מדידות ולראות את ההפקה של הבמאי והמפיק. בקיצור, המטוס התאחר, אני טסתי עם נומי, המנהלת האישית שלי. המטוס איחר להמריא, ולאחר מכן, לא, אחר כך, פשוט הרכבת שהייתה צריכה לקחת אותנו לליון, גם כן כבר יצאה לדרך, אז הבן של המפיק... וזה אומר שהצרפתים הם חרה של עם. מי מאחר פעמיים בטיסה אחת? לא, זה היה אלעל הראשון. אוקיי, אפשר להפיל עליהם את כל ההאשמות, אבל... אלעל זה לא חום, אבל הצרפתים אפשר להפיל, זה לא... בקיצור, אנחנו איחרנו, אז הבן של המפיק בא לקחת אותנו משדה התעופה, פוץ, חנון רציני מאוד, אחד משקפופר, סליחה. אף כזה, כזה בא, אבל מה, מכונית ספורט מדהימה, נסענו איזה 4 שעות גם כן במכונית, 3 שעות ראינו את ההפקה של גבירתי הנבה, ובדרך חזרה כבר אני רגילה להיות יחפה רוב החיים שלי, ואני כבר לא יכולתי, עצרנו לאכול איפשהו, ואני בשקט בשקט הורדתי את הנעליים שלי, והייתי מאוד נימוסי, דיברתי איתו, ועשיתי לי מסאז' עם כפות הרגליים שלי על הרגל של השולחן. נעמי כבר הייתה שפוכה, נרדמה, והוא מאמצע הארוחה, מטמורפוזה, אתה לא מאמין, איזה בן אדם. אוכל ככה, שערות, כמעט ולא היו לו שערות. עושה ככה וזה, ואני כזה. בקושי מצליחה לראות אותו, אני כבר אפופה והרוסה מהעייפות. אבל הוא וזה, ואנחנו חוזרים לאוטו, פתאום פותח את הגג של האוטו, שם מוזיקה וכל הדרך. כאלו, מסתכל עליי כזה. כאלו. ואני כל פעם ככה מסתובבת, מסתכלת לנומי, ונומי עושה לי. בן אדם שונה לחלוטין, אתה לא מאמין. אנחנו יורדות למ...
במלון, הוא מלווה אותנו עד הכניסה, הוא עושה, I will take you to the best night clubs in Paris, וזה. אוקיי, thank you very much, bye bye, good night. זה, אנחנו נכנסות, אנחנו מדברות, תחתוכות שיניים, מה קורה לו? מה קורה לו? זה, מה קרה לו? מה קרה לו? נכנסות למיטה, סוגרות את האור. אחרי 5 דקות נתתי את הצרחה של החיים שלי, הסתבר שהרגל של השולחן זה לא היה הרגל של השולחן. מאז כל הקרובים שאנחנו יושבים במסעדות ואני עושה, הם כבר מכירים את הסיפור, כולם מתחילים לעשות לי ככה. ז'טי, לפחות, רק אבל אני, לפני שנדבר על נעמי, שאלה הייתי רוצה באמת להרחיב את הזה, עליה כדאי. ברכות על מופע חדש. תודה רבה. מופע פסנתר. התבודד פסנתר לעיתים שלך ושל רמי, וקטעים גם ממחזות זמר. אכן. קטעים קלאסיים. קלאסיים, קרמן, פוצ'יני, The Show Must Go On של קווין. פוצ'יני? נוכל אחר כך, בואי... איזה קטע קלאסי. רציתי להביא לך גונדי, אבל... היית לא צריכה. אוקיי. מה, אתה רוצה שאני אשיר? כן, בטח, אם כבר פה הגענו. אני אשיר משהו קלאסי? מה שאתה אני קודם כל, רגע, הרגליים שלי פה. אוקיי. לא נוגעות. אוקיי. מה, שאני אשיר? בטח. אוקיי. אני רוצה לשתות קודם. אתה צריך להכניס את זה? אפשר לקבל... הכינותי מראש. תגיד, יש לך איזה מניפה? יש לי, יש לי. עבדנו על זה כבר. אוקיי, תודה רבה. כזאת הוא אמור להסתם. איזה יופי אבל. אני... אנחנו נראה את ריטה בהמשך. חבר'ה, הז'אן פייר הזה. ז'אבטי פרפור. איזה נעלה אימא שלו. שוב על הבמה, אנחנו עוד מעט נראה אותה עם להיט ענק בעקבות המשך המתיחות בין הודו לפקיסטן, ריאן אחרי הצהריים. עמנואל הלפרין, את ראש ממשלת הודו, שרי עטל ויארי וצ'פאי. קבלו את הרעיון, קיבלנו את הרעיון מערוץ אחד. לא נגענו. ערב טוב לכם. מהיום למחר נדבר על התוכנית הכלכלית, כמובן, פני ישראל לאן. נדבר על גדר הפרדה, האם צריך, האם מצחיק, עם פרופסור ברנע מאוניברסיטת חיפה. וגם סאי רז תביא לנו סרט, ספר, תקליט, מחזמר, וגם גרביים חדשות של חברת לומינט. אבל לפני הכל, לפני דקות אחדות, ראיינתי את ראש ממשלת הודו, שרי עטל ויארי וצ'פאי. ערב טוב. מה שמעתי איך? שרי עטל ויארי וצ'פאי. את כל השם הזה הבאתי איתי? מזל שלא עצרו אותי במכס.
תרשה לי לומר לך, אמנואל, ולהשתתף בצער שלך. תודה רבה. על מה, אם אפשר לשאול? על זה שסנגל פיצצו לצרפת את הצהרת. היום יום בהחלט עצוב, מלאו יומיים לאסון שפקד אותנו במונדיאל, וכמובן, כמו שאמר הפילוסוף דקארט, אתה רוטף גול, משמע אתה מפסיד. בפתח השיחה בינינו, הייתי רוצה לשאול אותך, ראש הממשלה, שרי אטל ויארי וצ'פי. איך? שרי אטל ויארי וצ'פי, סוסוביאנה פארטו פונקסי. אל תקלל. אתה במקרה קרוב משפחה של יוצר הסרטים ההודי הגאון, רג'י כפור? לא, אבל דודה שלי ודודה שלו בישלו ביחד צ'יקן טיקה במסעדה בבומביי. אתה רוצה צ'יקן טיקה, תשתה משהו, אורך חריף, להביא לך... לא, כרגע אכלתי. אנחנו שומעים שהמצב בגבול שלכם עם פקיסטן, מתחמם. ואתה יכול לחדש לנו ככה וגם אולי לעורר את הדברים שקוראים... שטוח, שטוח מטומטם. אנחנו מתכוונים לראות סזת אטום על פקיסטן ולהרוג בין 200 ל-200. מיליון פקיסטנים. כמובן מעלה בראש של כל בן תרבות את סרטו היפני של הבמאי הצ'כי, אמיל זוטק, הפצצה ואני. אי אפשר להימנע מהשאלה האם הרעיון לראות פצצת אטום נובע מההשפעה של הסרט הזה על מקבלי ההחלטות בהודו. לא, אין שום קשר, מה הוא עושה כל פעם? אז מדוע אתם רוצים להפציץ אותם? כי אנחנו שונאים אותם, רוצה אורז, אורז חריף. לא, אני שותה מים. אני יכול לענות לך כמו שענה המלך. אלוהי ששאלו אותו, אם בא לו לשים את הראש בגיליוטין, לא תודה. אדוני ראש הממשלה, מה הולך לקרות בהודו, על פי התפיסה שלך? הולך להיות, היום ונורא, מלחמה עולמית עם אטום וגרעין. באמת? לא, אבל זו הדרך היחידה להעיף את כל הישראלים הקרציות שעושים אצלנו טיול שחרור. עכשיו שהם עוזבים, אפשר לעשות שלום עם פקיסטן. מה תאכל, מה שיש לך? הייתי רוצה לשאול אותך השאלה... גם אני הייתי רוצה לשאול אותך. אתה מתכוון לשאול כל היום, או שאתה גם רוצה להסביר לנו? שיש לנו צ'יקן טיקה מסלה, יש לנו חריף, יש לנו בלאפה, אם אתה רוצה... לא, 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 לא טוב לי מסלה לבלורית, זה עושה לי נשני נראה. אז אני רוצה להודות לך שהזמנת אותי, וגם שהזכרת את השם שלי, איך קוראים לי? תזכיר לי. שרי אטל ויארי וצ'פי. אבל לפני סיום הייתי רוצה לשאול אותך, האם עוד הוא מוכנה למלחמה? כן, אני רוצה... הוא נפל. סליחה. התעלף הבן אדם. תעצור את השידור. תעצור את השידור. ועכשיו קבלו את ריטה עם עטוף ברחמים. זה עוטף אותך ברחמים צה אתה עוזר מרחף בעולמות גבוהים אתה אולי יודע הכל ורואה את הסוד אתה ודאי רגוע מאוד זה עוטף אותך ברחמים בתוך עמך היא תיתן לך תמיד הכל כשיבוא יומך יש לך תמיד לאן ליפול בסוף אתה תצא לעולם ומיד אתה תרגיש כה אור חזק יכה בפנים ואתה מתחיל להיות רעב אל תמהר בחוץ שלפעמים בוער
בסוף אתה תצא לעולם ומיד אתה תרגיש כאב, עוד חזק יקר הפנים אטוף אותך ברחמים. אל תמהר, אל תמהר לצאת על רגע האמת, אל תשבר, בסוף תצא תודה רבה. ביום שישי, מוזיאון הארץ בתל אביב. איזה קול. תודה רבה לריטה, תודה לכל מי שהיה כאן ערב, ריטה ורב אורן. מחר יהיו כאן טלי ליפקין, שחר ככדורסלן, גור שלף, עזת אבו רביע, מדריך הטיולים של משרד התיירות, ואיזקיס, קצת יוונית. ומילה אישית לפני סיום, מנתוני הביטוח לאומי, 18% מתושבי ישראל חיים מתחת לקו העוני. 600,000 ילדים סובלים ממצוקת תזונה שגורמת להם לנזקים בלתי הפיכים. אנחנו ביחד יכולים לעזור ולשנות. ביחד, כולנו, אלה שבבית, שעכשיו רואים אותנו. בקרו השבוע, מימי רביעי, חמישי ושישי, ברשתות השיווק הגדולות, תקנו מצרך אחד של מזון בסיסי יבש, כמו קמח, פסטה, אורז, קורנפלקס. חברי תנועת הצופים ינתינו לכם ברשתות השיווק ויעשו מכם את המוצרים. ארגון לתת שמפעיל את המבצע, מקווה לעשות.